טוב, שלום חברים, רציתי להראות לכם ככה בקטנה. אני בונה עכשיו עגלה לקמפינג. במקום שאני כל פעם אצטרך לזכור איפה הציוד, איפה האוהל, איפה השקי שינה, מה צריך, כל הכלים שצריך להביא לקמפינג, יאסוף אותם ואז אצל הקמפינג. החלטתי שאני אשים את כל הדברים באופן קבוע בעגלה. התלבטתי אם לקנות כזאת או לעשות כזאת, בסוף אמרתי יש לי פה כמה גלגלים שאני כבר לא משתמש בהם, אז אני אשתמש בהם כדי לבנות את העגלה הזאת, ועכשיו אני אראה לכם מה אני בונה את זה. אוקיי, אז מה שיש לי כאן זה פשוט משטח עץ שהתחלתי כבר לפרק אותו. הנה חלק מהקרשים, עבודה קצת סיזיפית כזאת שלוקחת את הזמן שלה, אבל אין מה לעשות, חייב לעשות את זה. אלא עוד קרשים שפירקתי. אוקיי, אז הכל מפורק פה וזהו, מה שנשאר לעשות זה להרכיב את העגלה. אוקיי, אז זה ההתחלה של הבסיס של העגלה, שמורכב מהקרשים שפירקתי מהמשטח, מוברגים עם ברגים, צריך להוסיף עוד ברגים, זה רק ההתחלה, מסגרת הבסיסית. אלה קרשים שאני אוסיף כדי לחזק את הבסיס הזה. הנה עכשיו אני כבר הוספתי אותם כמו שאתם רואים, פשוט מבריג אותם בשלב ראשון עם ברגים, לפעמים מסמרים, אחרי זה אני הולך לחזק את זה יותר. אבל כמו שאתם רואים יש לי כבר פה משטח, ממש מין כזה מיני משטח עם גלגלים, ועל זה אני רוצה בעצם לבנות את הארגז שבו אני אשים את כל הדברים, וכמובן שצריך להבריג את זה ולחזק את זה עם ברגים כמו שצריך. אוקיי, הנה המשטח, וכמו שאתם רואים אני החלפתי לו את פיסות העץ. למעשה בסוף לא החלפתי, אלא פשוט שמתי אחרות שהן פחות אסתטיות, ואת הקרשים היותר אסתטיים אני שם בצדדים, זה הולך להיות הארגז. יש לי פה את העץ היחסית עבה הזה שאליו אני הולך לחבר את הקרשים, זה הוא יהיה במרכז ויתחברו אליו קרשים משתי הצדדים. תכף אני אראה לכם איך זה נראה. אוקיי, והנה המסגרת כבר מתחילה להיות מוכנה עם כל הקרשים. אתם יכולים לראות שפשוט מחוברים קרשים לתוך מין כזה עץ עבה מרובע, שהנה אני מראה לכם אותו כאן. החיבורים הם הכי פשוטים, פשוט ברגים. מאוחר יותר אני אנסר את השאריות עם איפה שלא דייקתי, אבל זהו, זה כבר התחלה של המסגרת. עכשיו פה אני רוצה לראות לכם את המשטחים שאני פשוט אוסף ברחוב ומשתמש בהם לבנייה, כך שזה בעצם לא עולה לי כלום. בצד אפשר לראות את הציוד קמפינג שהולך להיכנס. אני אשתף אתכם באיזו התלבטות שיש לי. אתם יכולים לראות פה את הארגז, אני מתלבט אם לעשות אותו בגובה כזה או להוסיף עוד קרשים, עוד שכבה של קרשים ולעשות אותו טיפה יותר גבוה. אני כרגע חושב שנראה לי שאני אוסיף עוד קרשים ויעשה אותו טיפה יותר גבוה מהגובה הזה. יש לי אפשרות כזאת, אתם רואים שהקרשים ממשיכים הרבה למעלה, אז נראה לי שעדיף לי להגביה אותו. טוב, אז אני רוצה להראות לכם איפה אני עומד עם הפרויקט הזה. את המשטח עשיתי, אני צריך לחבר את המשטח לקופסה, לארגז. וכרגע מה שאני צריך לעשות לאחר שחיברתי את המסגרות, את הדפנות, יש לי עדיין חסר לי פה איזה קרש שאני צריך למצוא, עדיין אין לי, וגם שמה חסר לי איזה אחד פה באמצע. אבל עכשיו מה שאני עושה זה הולך לנסר כאן את הפינות האלה של העץ, כדי שפשוט יהיה ארגז. אוקיי, והנה זה חתוך, יש לי כבר ארגז, בתוכו אני אשים את כל הציוד הזה, שקי שינה, יש לך מזרונים, אוהלים, גריל, ערכת קפה, עוד אוהל, כל הדברים האלה יהיו כאן, גם דברים נוספים שאולי אני רוצה לקחת תמיד לקמפינג, ובכך בעצם כל פעם שאני ארצה לצאת לקמפינג, יש לי את הכל מוכן כבר. זה אגב ברוסלי. אני אתקן אתכם איפה עומד הפרויקט עד כה. אז קודם כל, בהתחלה של הפרויקט מצאתי ממש בקלות עצים כאלה דקים,
פשוט זרוקים במשטחים כאלה, משטח עם עצים דקים. מאוחר יותר פתאום הפסקתי למצוא כאלה משטחים, כיוון שהחלטתי שאני לא קונה עצים במיוחד בשביל הפרויקט הזה, אלא אני רק משתמש בעצים שאני מוצא בחוץ ברחוב. אז המתנתי וחיכיתי, ובינתיים עדיין לא מצאתי. פה מצאתי איזשהו משהו שלא בדיוק מתאים, אבל השתמשתי בו, וגם זה קצת מלוכלך טיפה. אם אני אמצא יותר טוב, אם אני אנסר ויחליף את מה ששמתי, וכמו שאתם רואים פה חסר לי בכלל אחד, אבל מצאתי בסוף, יש לי עכשיו פה עצים דקים, כי אני חייב את הדקים, זה דק, אני צריך אולי לנסר אותו ככה, כמו שצריך, כי אני גם עוד אחד פה. אלה, אתם רואים, אלה אבים, שימו לב. רואים, קודם ראיתם שזה תפס לי רק את האצבע, פה יש יותר. ואני כמובן מעדיף לא סתם ככה לשים עצים, שאני לא ממש צריך שהם יהיו כל כך אבים לצורך מה שהם עושים, כי זה פשוט יותר משקל. אם זה רק שתיים, סבבה. אם זה רק פה ופה, סבבה. אבל אם כל הייתי עושה עצים אבים יותר, זה היה שוקל הרבה יותר ולא מתאים. אז עכשיו, זה דבר אחד. דבר שני שאני צריך לעשות זה פה, לעשות מכסה, אוקיי? מכסה עליון לארגז, אוקיי? ומצאתי את העצים האלה, שהם עצים שלמעשה נכנסים כזה אחד לתוך השני, אם אתם מכירים. ואני פחות אוהב את זה, הייתי מעדיף דווקא את הפלטות האלה כמו שצריך. אבל שוב, מכיוון שאני לא מוצא כאלה דקים, אז אני נאלץ להשתמש באלה, ויכול להיות שאני פשוט יחליף. כלומר, אשים את זה, ואחרי שאני אמצא משהו שאני יותר טוב, יותר אוהב, אני אפרק עם בו, יוציא את הברגים, אשים משהו אחר. אבל לבינתיים יהיה לי כבר את אלה שפשוט מצאתי ברחוב, אוקיי, כל אלה, וזה הצירים שאני הולך לעשות איתם את הארגז, את המכסה, והמסגרת של המכסה אני אשתמש באיזשהו פלטה יותר רבה מפה כנראה, אם היא תספיק, ואם לא אז אני פשוט אחתוך מכאן איזה חתיכה. אז זהו, זה, פה זה עומד, השלב הבא הוא בגדול, מה שעכשיו אני הולך לעשות זה, פה, לשים כמובן פה ופה, לשים שתי פלטות של עץ, לעשות, לבנות מכסה, לחבר אותו עם אלה. אם אתם שואלים אותך את עצמכם איפה המשטח עם הגלגלים, ולמטה במחסן אני מעביר איתו כמה דברים, ואני עוד לא החלטתי עדיין, אם אני רוצה לחבר אותו קבוע לארגז, או שיהיה אפשרות לחבר ולפרק מתי שרוצים. אני יותר בכיוון של לחבר קבוע. טוב, אז זה המצב כרגע. כמו שאתם רואים, חתכתי את הקרשים האלה, שזה הצד האחורי שלהם, ופה אני מחבר אותם לקרש הזה, הקום הזה, שטוב, ככה יצא, שהולך להיות למעשה ממתחת. כלומר, הצד הזה, לא הצד שיהיה, הצד הזה הצד שיהיה כלפי חוץ. עכשיו אני הולך לחבר את זה עם ברגים, וזה השלב הבא. אוקיי, אז הנה התוצר, אפשר להגיד בשלב הזה סופי, עוד שאני אשפר את זה. השתמשתי פשוט בקרשים שמצאתי, וכמו שאתם רואים, חלק מהקרשים ככה לא בדיוק 100% ישרים, זה בסדר. יש ארגז שבו אני יכול לשים את ציוד המחנאות שלי, והוא מתפקד והוא עובד, אפשר ככה לפתוח אותו, לסגור אותו. ולגבי גשם, אני לא יודע בדיוק מה אני עושה, יכול להיות שאני פשוט אקח כמה שקיות זבל, אפתח אותם, שקיות זבל שחורות כאלה, אפתח אותם ואדביק אותם עם נעצים או עם שטחן סיכות לצדדים של הארגז, ככה שאם ירד גשם אז השקיות ימנעו מהגשם לטפטף ולהיכנס פנימה. כרגע אני פשוט שם את הדברים עצמם בתוך שקיות זבל שחורות, ואין עכשיו כרגע כלום, אבל כשזה היה מקודם, כשזה היה בסלון, במרפסת, אז ככה זה היה. זהו, יש חיזוקים לעשות, זה לא איזה הכי עבודת אומנות מי יודע מה טובה, זה ישרת את המטרה, וכל פעם ש...
שנמצא איזה שהם עצים קצת יותר מתאימים, יותר אסתטיים, יותר יפים, אז אני לאט לאט ככה אשפר את זה, אבל כבר המבנה עצמו כבר קיים ומתפקד. הגלגלים עצמם למטה במחסן, אני אביא אותם בהזדמנות, אני פשוט משתמש בהם כרגע, ואני חושב שאני אחבר אותם לתחתית בעזרת כאלה שיש לי. אחבר אותם, שיש לי עוד איזה אחד פה מסתובב בבית, איפה שהוא מקסימים לו, אז אני אקנה. זהו, שח הכל, כל ההשקעה עד עכשיו זה היה זה. הדברים האלה עלו לי 4 שקל אחד. גם כן לא אידיאלי, הייתי מעדיף אחד כזה שיתפוס מפה, כאילו מפה, מלמעלה עד למטה. זה מה שהיה בחנות. לא להיט, ממש לא להיט, אבל שוב, אם בהמשך הדרך אני אמצא אפילו בחנות אחרת אחד יותר טוב, אז אני אקנה אותו. אבל בינתיים, כמו שאתם רואים, זה עושה את העבודה. זה פותח וזה סוגר, ולצורך העניין זה בסדר. טוב, והנה הארגז מוכן. עוד לא חיברתי את הארגז לגלגלים, אבל הנחתי את זה על הגלגלים, אז כבר יש לנו את זה כמו שזה ייראה. כולה אני צריך לעשות איזה שתי חיבורים פה בצדדים. בואו נראה לכם בינתיים מה יש פה בתוך הארגז. מה יש פה? וואו, מה זה הדבר הזה? איך זה נכנס לארגז? אוקיי, אז זהו, זה המוצר המוגמר והסופי, שגלגלים, צירים, נראה, סך הכל נראה נחמד. אולי אני אעשה באמת, שקיות שחורות שככה יגנו על זה מגשם. בסדר, ירון, אתה יכול לצאת חמוד שלי. תודה, אבל אני רוצה קצת להפחיל ידו. אוקיי. אז הנה. זה המוצר המוגמר. הקרש הזה גם כן בהזדמנות אני אולי אחליף אותו באחד טוב יותר, יפה יותר. אבל זה הכל, כל מקרשים שמצאתי ברחוב. אוקיי, ועכשיו אני שם את השקיות בעזרת אקדח סיכות. פעולה שלוקחת את הזמן שלה. צריך להילחם עם הרוח, עם השקית, לעשות את זה כמו שצריך. נקווה שבסופו של דבר התוצאה תהיה שווה להשקעה, כי זה די הרבה עבודה. עושה את זה פה, את הוידאו הזה אתם רואים בהילוך מהיר, אבל זה באמת לוקח די הרבה זמן. והרבה סיכות והרבה עבודה. אני משתמש כאן בשקיות זבל שחורות, אבל עדיף להשתמש אם יש לכם שקיות של בניין שהן עבות יותר, אז עדיף לכם, או כל דבר אחר, אולי גם אפילו יש פיסות פלסטיק כאלה שמשתמשים בהם לציור, שהן גם כן טובות יותר. טוב, כמו שאתם רואים ירד גשם. בדקתי מה מבחינת רטיבות, מה בארגז, ואני אראה לכם. עוד אפילו לא הספקתי לסגור אותו עד הסוף, רק מלמעלה וקצת בצד. אז הנה, המים האלה שאתם רואים זה לא בגלל שזה היה, זה בגלל שמקודם כשאני פתחתי את הארגז, אז כל המים שהיו על הגג שלו, על הגג, אוקיי, נשפחו וזה. אבל תכלס הכל היה ממש ממש לא רטוב. אני אפילו לא יודע אם צריך את הדברים האלה פה בצדדים, זה לא הכרחי. אני כן אעשה את זה, אבל לא הכרחי. כלומר, אטימות טובה מאוד, הצלחה בקטע הזה. אז הנה. אז הנה המוצר המוגמר. אתם רואים, השתמשתי בסופו של דבר ב... שקיות זבל, למרות שאני לא בטוח כמה זמן זה יחזיק מעמד הסיכות האלה. אקדח סיכות כזה, להידק את השקיות זבל לארגז. יש לי כבר חבר שאמר שיש לו מין כזה שקיות עבות יותר, שיש לו מוסך, וככה הם מקבלים מנועים, שמזמינים מנועים, מקבלים אותם בשקיות עם אבות כאלה. אז הוא יכול להביא לי, במידה וזה יערס, אז אני אקח באמת את מה שהוא רצה לתת.
שימו לב, זהו, בגדול כבר אני מתחיל לשים פה את הציוד הקמפינג שלי. זה המזרון שטח, נראה לכם את זה סגור. וגם אני אומר לכם שבדרך כלל אני מתכוון לשים פה עציצים, זה עציץ ש... עציצים כאלה יפים שיש לנו פה, אני בדרך כלל אשים אותם 3-4 עציצים כאן. וככה זה כאילו גם איזשהו מין כזה אביזר אסתטי לגינה, למרפסת, לא גינה, למרפסת. וגם שימושי לשים את כל הדברים האלה במקום אחד, את כל הציוד קמפינג, שזאת הייתה המטרה המקורית. אז זהו, יופי של מוצר יצא בסוף. אני באמת לא עשיתי את זה, לא הייתה לי כוונה לעשות את זה יותר מדי אסתטי, אבל בדעתי זה יצא בסוף מאוד מאוד נחמד ויפה. נראה לכם איך זה נראה מבחוץ כזה. וכשיש על זה הציצים, זה בכלל נראה ממש ככה עוד יותר יפה. זהו, אני כן יכול להגיד לכם שהסיפור הזה של לשים את השקיות ניילון לקח המון זמן, כלומר פשוט היה עבודה סיזיפית כזאת של עוד סיכה ועוד סיכה ועוד סיכה ועוד אחד ועוד ניילון, אבל סיימנו עם זה. טוב, והנה ככה זה נראה בגשם. קצת גשם על הרצפה, ירד קצת גשם והנה הארגז פתוח. עכשיו אני בדקתי כבר אם יש רטיבות, נגעתי בכל המקומות, למטה, למעלה, בשום מקום אין אפילו טיפה אחת של מים. פשוט פרפקט, ממש מושלם. אני אראה לכם, בפנים אין, פה בתוך כל הציוד לחלוטין יבש, אז בקטע הזה הצלחה מסחרת. אני רוצה להראות לכם שאתם רואים, יש עדיין נשאר קצת מים, רטיבות, לא יודע אם רואים, עדיין נשאר קצת רטיבות מהגשמים שהיו, הנה, והיו גשמי מבול, אוקיי? הנה, אתם רואים גם פה עדיין יש מים. היו גשמי מבול והכל יבש בפנים, הצלחה מסחררת. בדרך כלל אתם רואים הציצים האלה שכרגע נמצאים על הגרילר, בדרך כלל נמצאים ככה בשביל היופי על הארגז. ככה זה בדרך כלל נראה, כמו שאתם רואים, משתלב מאוד יפה ככה עם העציות שלו והאותנטיות והפשטות הזאת. משתלב מאוד יפה עם מין כזה, כמו ראית חצר כזה, ראית גינה, ראית מרפסת במקרה הזה. ממש ממש מרוצה מהעבודה של הדבר הזה, איך שהוא יצא. וזהו, תודה לכם על הצפייה.